בית שלומקה, תמר, קופיקו, יורם, נוגה ואורנה. מי מדבר? הלו, קופיקו? זה שלומקה. אהלן שלומקה. תמר בבית? מה נשמע? מה העניינים? תגיד, איך בצבא? בסדר. איך בבית? אין זה בעיות? שלומקה. תגיד שלומקה, אתה נוסע הרבה בג'יפים? קצת. תמר בבית? שלומקה, תגיד לי, יש לך מה? טנק? לא, אין לי טנק, קופיקו, גם אין לי תחתונים, אני צריך קצת תמר. שלומקה, אתה שט בצוללת? אין לי צוללת, קופיקו, אני באמצע המדבר. תן לי רק לגמור עם הקוף. תן, איך כולנו תקפנו, בחייך. רק שנייה, תן לי לדבר עם תמר. תמר! אבא, מתי אתה חוזר? שלום מותק, מה נשמע? הבת שלי. אבא? נו, מה החבר'ה אמרו על המדים? שאלו אם זה לא המדים שלך מהצופים. תן לי לדבר עם אמא, בסדר? טוב. הלו! שלומקה! הלו, תמר, תשמעי, אני שכחתי לקחת תחתונים. את יכולה לשלוח לי 3 זוגות תחתונים? תמר! הלו! הלו! שלומקה? פעם הבאה שאבא מתקשר אני הראשונה שמדברת! הבנתם? סגרו לי את הקו. טוב, שימי, תשמע. אני רוצה שתכין את כל החבר'ה, שהכל יהיה מוכן פיקס לביקור של מפקד הגזרה. כבר. 100%. הלו, נאווה חמודה, ממי, תעשי לי טובה. תחזיר את הקו, נו, אני חייב. לא. קופיקו, תעשה לי טובה ותוריד את הזבל? למה אני? זה התפקיד של שלומקה. נכון, שלומקה במילואים ואתה זה שמחליף אותו. אז אני יכול לקבל את האוטו שלו? קופיקו, רק בענייני זבל. ביי. אוף. הוא נהנה במילואים, ואני סובל. אם הצבא מקבל חייל כמו שלומקה, אז למה שהוא לא יקבל גם אותי? יש! יש לי רעיון! לילה. זה המילואים? מה זה? אין פה כלום. איפה כל הטנקים והג'יפים וכל הדברים הכיפים? זה מה שעושים פה, תופסים שמש וקוראים עיתון. עכשיו אני מבין למה שלומקה כל כך שמח ללכת למילואים. ואיפה שלומקה? השלומקה הזה בטח עושה את עצמו מסכן רק כדי שתמר לא תרצה ללכת איתו. המפקד. יש! שלום, אולי את יודעת איפה אני מוצא את שלומקה? לא מודיעין פה. יש לי משהו דחוף בשבילו. תשמע מוטי. מותק? אני לא מותק. נעים מאוד, זמלת כוכבי. את חיילת? מה, לא ראית אף פעם מילואימניקית? נוצה על הראש. מה? לא עם נוצה על הראש. זה הסימן של השבט שלנו. שבט? קוואסקי אינדיאני, או בעברית קוואסקי קקי אינדיאני. אל תגידי שלא שמעתם עליו. את אינדיאנית? ומה אני נראית לך? אסקימוסית? לא שמעת שהגיעה עלייה גדולה של אינדיאנים? נו באמת, אני מתפלאה עלייך. מבצע קלינט איסטווד. הייתה תמונה שלי בעיתון. לא ראית? פרט, לא ראיתי עיתון בזמן האחרון. תשמעי, לקרוא עיתונים זה חשוב מאוד. שלומקה בדרך כלל מסתכל על התמונות, ותמר מכורה למגזינים מחוץ לארץ.